אוקיי, סרטון מחתרת, טייק 4. 4. לא, 3. 3. סבבה. כן, טוב. מדינה גזורה. מדינה גזורה. אנחנו מתחילים עם מצגת. מצגת. של מה? של עידן הקרב. שהמצגת הזאת תרוץ על הפלזמות בחוץ במשך שבוע, ותיכנס לאנשים לתת מודע. ואז הם יקראו בבוקר ויגידו, וואי, בא לי לעשות קרב. איזה יופי, והם יבואו לפנסה. אבל זאת המצגת. לא, צריך שתי מקצות, לא? כן, מאוד מצגות. אחת לפלזמות במשך שבוע, ועוד אחת שאחר כך שנעשה את זה באודיטוריום. עכשיו, אחרי זה, אנחנו תולות מלא פוסטרים במקצה. עכשיו, בלי להסביר שום דבר, לא צריך להסביר מה אנחנו מדינה. מה נכתוב על פוסטרים? כן, משהו כזה. נגיד מה נכתוב? לא, יש פוסטרים. עידן הקרב התחיל? יש פוסטרים מוכנים? כן. אוקיי. יש פוסטרים כאלה של מדינה גזורה בכל הכיתות בכיתות, לקלוט... רגע, לא, בלי להסביר. כדי שכנס להם במוח. וגם בלוח מודעות. אפשר לעשות פוסטרים של עידן הקרב. אפשר. כן, לא חייב להישאר בפוסטרים שהם נותנים לנו, אפשר ללכת מהם. סבבה. עכשיו, אחרי זה אנחנו אפשר לעשות שיחות באודיטוריום. כאילו כולם יצחקו במשך הזמן הזה. אולי אפשר גם לפתוח דף בפייסבוק. אפשר, נכון. מפגשת גזור. כל הכבוד. פותחים דף בפייסבוק, ואז אנחנו נספר לאנשים מה זה בעצם מדינה גזורה, כי הם ראו את זה כל כך הרבה זמן. אבל בפייסבוק לפני שעושים את הנאום אפשר כאילו רק טיזר. נכון. כדי שהם לא ידעו. טיזר בפייסבוק. אפשר לעשות סרטון. נכון. אני יכולה לגזור את השר בסרטון? לא. לא חושבת לכם? בהצלחה לנו.